דלק מוטורס יבואנית פורד החלה בשיווק הפורד פוקוס החדשה בישראל. הדור הרביעי של הפוקוס שומר על המראה הקלאסי, אך גם מקבל כמה עדכונים בעיצוב החיצוני כמו הפנסים, הפגושים וגם הגריל, אבל המהפכה האמיתית נמצאת בעיקר בתוך המכונית בעיצוב הפנים. המכונית תוצא במרכב האג'בק דמוי קרוסאובר או מרכב טורר סטיישן. בסיס הגלגלים גדל ב-5.2 סנטימטרים ל-2.70 מטרים, אורכה של המכונית 4.39 מטרים והרוחב הוא 1.84 מטר. תא המטען, אחת מנקודות התורפה של דגם האג'בק, לא גדל דרמטית ונשאר 341 ליטרים, אולם גרסת הסטיישן מוסיפה קרוב ל-220 ליטרים נוספים. הפוקוס תשווק עם חבילת אבזור אחת בלבד ועם מערכות בטיחות מתקדמות, כמו בלימת חירום, בקרת שיוט אדפטיבית, סיוע לבריחה ממכשול, תאורה אדפטיבית, זיהוי הולכי רגל, התראות על קרבה מסוכנת למכוניות נוספות ועוד. ברשימה התקנית המציאו חישוקי 17 אינץ', תאורת לד, מערכת מדיה עם צג 8 אינץ', כניסה והנאה ללא מפתח, קיפול מראות חשמלי, חיישני תאורה וגשם, מושבי ספורט, מצלמה היקפית 180 מעלות, בקרת אקלים מפוצלת, משטח טעינה אלחוטי לטלפון הסלולרי, גם תאורת אווירה, מערכת שמע של 6 רמקולים ותמיכה באפל ואנדרואיד. יחידת הכוח הצנועה בתצורת 3 צילינדרים ובנפח 1.5 ליטר בלבד, מפיקה הספק מרשים של 185 כוחות סוס ו-24.5 כגם, אלו יורדים לגלגלים הקדמיים דרך תיבת הילוכים פלנטרית אוטומטית עם 7 יחסי העברה. היא מאיצה מעמידה ל-100 קמ"ש בתוך 8.4 שניות, מגיעה למהירות מרבית של 220 קמ"ש, וצורכת ליטר דלק לכל 18.6 קילומטרים, כך על פי נתוני היצרן. גרסת הפוקוס אקטיב דמויית הקרוסאובר, שצפויה להיות המבוקשת מבין השתיים, גבוהה מהפוקוס הרגילה ב-3 סנטימטרים בחזית ו-3.5 סנטימטרים בחלקה האחורי, אבל לא היינו מאתגרים אותה בשטח, מקסימום מדרכה בקניון. המחירים לדגם הפוקוס אקטיב יחלו ב-132,000 שקלים למרכב ההאג'בק ו-136,000 שקלים לתצורת הסטיישן. בהחלט, מדובר במחירים תחרותיים שצפויים לעשות הרבה בלגן בשוק.